אומרים לנו במדינת השיכורים שתייה חריפה ובוטנים מהווים מוצרים משלימים בעבור כל תושבי המדינה. היצע יצרני השתייה החריפה רגילה עולה משמאל לימין, ועקומת הביקוש לשתייה חריפה היא בעלת גמישות קשיחה לכל אורכה. תכף נסביר מה זה אומר. בשוק הבוטנים ידוע כי חלק מהבוטנים נמכרים בשוק המקומי וחלקם מיוצאים בשווקים השכנים. עקומת הביקוש של צרכני מדינת השיכורים היא גמישה לכל אורכה, ובעת האחרונה חלה התייקרות ההובלה של מוצרים ושירותים ממשק השיכורים למשק השכנים. הצג את שני השווקים באמצעות עקומת ביקוש והיצע במצב המוצא, ונתח באופן גרפי באמצעות עקומות שתיארת בסעיף א' את השינוי שיחול בכל אחד מהשווקים בעקבות ההתייקרות, ומה יקרה להוצאות הצרכנים, פדיעות יצרנים וכן הלאה. טוב, זו שאלה שבעצם מסכמת תכלס את כל החומר. תקלו. קודם כל, אומרים לנו דבר כזה. תראו, יש לנו מדינה, שבמדינה הזאת יש לנו שני מוצרים. שתייה חריפה ובוטנים. לכל מוצר כזה, שתייה חריפה ובוטנים, אני בעצם מייצר שוק מוצר. מה זה אומר שוק מוצר? זה אומר דבר כזה, תסתכלו. קודם כל, הגרף הזה הולך לתאר את שוק המוצר של שתייה חריפה, נניח. וזה הולך להראות את הגרף של הבוטנים. בסדר? עכשיו, אומרים לנו שהמוצרים הם משלימים ביניהם, אוקיי? אז זה נתון חשוב. נכתוב כאן שהם משלימים. משלימים זה לא חליפים, נכון? משלימים זה הפוך מתחליפים. מה זה אומר מוצרים משלימים? זה אומר שאם המחיר של מוצר אחד עולה, הביקוש למוצר השני ירד. בסדר? מה זה אומר? אם המחיר של דלק עכשיו יעלה בטירוף, נניח מ-6 שקל לליטר ל-30,000 שקל לליטר, מה יקרה לביקוש למכוניות? ירד, בלי שהמחיר של המכוניות ישתנה. אנשים יקנו פחות מכוניות כי הביקוש למוצר המשלים לרכב, המחיר שלו עלה, אז הביקוש למוצר השני ירד. אבל לא כתוב שהמחיר פה עלה ב... לא, לא כתוב, אני רק אומר מה זה מוצרים משלימים, איך ההשפעה תקרה בעצם. עכשיו, תראו מה אומרים לנו עוד. כתוב לנו שעקומת הביקוש לשתייה חריפה היא בעלת גמישות קשיחה לכל אורכה. אז אני כותב כאן מסוגריים, ביקוש קשיח. בהמשך אני אגיד מה זה אומר. כרגע זה לא רלוונטי. ובשוק הבוטנים ידוע כי חלק מהבוטנים נמכרים בארץ, וחלק מיוצאים לשווקים השכנים. כלומר, הבוטנים זה מוצר שהוא גם מיוצא. יש ייצוא, עקומת הביקוש היא גמישה לכל אורכה. אז אני כותב כאן בסוגריים, ביקוש גמיש. תכף נראה מה זה אומר גם כן. ולמוצר הזה יש ייצוא. תראו מה קורה. זה עקומת היצע באופן כללי. יש מחיר, ופה אנחנו מודדים כמות. עקומת היצע של יצרן מודדת כמה היצרן רוצה למכור בכל מחיר. כלומר, אם זה המחיר, זה הכמות שהיצרן רוצה למכור. אם זה המחיר, זה הכמות שהוא רוצה למכור וכן הלאה. בסדר? עקומת היצע של יצרן. ויש לנו עקומת ביקוש של צרכן, שהיא יורדת משמאל לימין, שהיא מודדת כמה יחידות הצרכן רוצה למכור בכל מחיר. בנקודה הזאת נקבעת השיווי משקל, זה המחיר וזה הכמות בשוק, אבל בגלל שבשוק הזה יש ייצוא, זה לא המצב, אז תכף נתייחס. שתייה חריפה, לא אמרו לי שום דבר לגביה. בואו נראה, שתייה חריפה, עקומת הביקוש, בשוק הבוטנים ידוע כי חלק מהבוטנים נמכרים בשוק המקומי וחלק מיוצאים לשווקים שכנים. טוב, לא אמרו לי כלום על שתייה חריפה, זאת אומרת ששתייה חריפה נסחרת רק בארץ. זה ההיצע של היצרנים המקומיים של שתייה חריפה, זה הביקוש של הצרכנים המקומיים. נקודת שיווי משקל, זה המפגש בין הביקוש להיצע, זה המחיר של שתייה חריפה בשוק, וזה הכמות המיוצרת. עכשיו, בגלל שאומרים שבוטנים זה מוצר שהוא גם נמכר בשוק המקומי וחלק מיוצא לשווקים שכנים, כלומר יש לו ייצוא, זה אומר שהמחיר שלו הוא מעל שיווי משקל. כלומר, מה האינטרס של יצרן למכור לחו"ל?
הוא ימכור לחו"ל רק אם הוא יכול למכור במחיר גבוה יותר מאשר בארץ. אם השוק הזה היה סגור, לא היה יבוא ייצוא, זה היה המחיר. אוקיי? אבל אומרים לנו שיש ייצוא, זה אומר שהמחיר העולמי הוא בעצם גבוה יותר. אז בואו נעשה כאן מחיר ייצוא. שנייה, אומרים לנו שבעת האחרונה חלה התייקרות בעלות ההובלה. בסדר. אז זה בעצם המחיר ייצוא. שימו לב מה קורה. אם זה המחיר של הייצוא, אני רץ ימינה ואני נוגע פה באיזה עקומה? בעקומת הביקוש. זה הכמות שהצרכנים רוצים לרכוש באותו מחיר ייצוא. אני מסמן את זה כ-QD, Quantity of Demand, הכמות שהצרכן רוצה לקנות, ויש לנו כאן שיווי משקל של הצרכן. הצרכן נמצא בנקודה הזאת. למה דווקא בנקודה של D ולא בנקודה של... כי D זה עקומת הביקוש, היא מודדת כמה הצרכן רוצה לקנות בכל מחיר. אם המחיר הוא פי ייצוא, אז זה הכמות שהוא רוצה לקנות. אז זה עקומת הביקוש, D. עקומת ההיצע מודדת כמה היצרן רוצה למכור בכל מחיר. אז במחיר הזה, היצרן נמצא בנקודה הזאת, וזה הכמות שהוא רוצה למכור. נסמן את זה כ-QS, Quantity of Supply, הכמות שהיצרן רוצה למכור. עכשיו שימו לב, הצרכן רוצה לקנות QD, היצרן רוצה למכור QS. למי היצרן מוכר את כל הכמות, את כל העודף בין לבין? לחול. זה בעצם היקף הייצוא. בסדר? המרחק מפה לפה. זה בעצם הייצוא בשוק. כלומר, מה שאנחנו ציירנו כרגע זה מצב המוצא. ככה השוק נראה. שתייה חריפה, יש לנו רק יצרנים מקומיים, צרכנים מקומיים. זה המחיר בשוק, PA, זה מה שהצרכן משלם וזה גם מה שהיצרן מקבל. וה-QA זה הכמות שהיצרן מייצר, וזה בדיוק גם הכמות שהצרכן צורך. כאשר יש יבוא וייצוא, אז הכמויות שצורכים ומייצרים בשוק המקומי הם לא אותו דבר. אפשר לראות שפה במקרה הזה בייצוא, הצרכן, בגלל שהמחיר גבוה יותר, הוא רוצה לקנות פחות, היצרן רוצה למכור יותר. זה מצב המוצא. עכשיו, אומרים לנו, בעת האחרונה, חלה התייקרות ההובלה של מוצרים ושירותים ממשק השיכורים למשק השכנים. כלומר, יש עכשיו יקר יותר להוביל את המוצרים מהמשק שלנו, משק השיכורים, למשק אחר. עכשיו, הדבר הזה הולך להשפיע על פי ייצוא. מה זה אומר פי ייצוא? מחיר ייצוא, ממה הוא מורכב? כדי שהיצרן המקומי ימכור לחו"ל, אז המחיר שהוא מייצא מורכב מהפרמטרים הבאים. פי דולר, זה המחיר העולמי שהוא נקוב בדולרים. בסדר? כפול E, exchange, שער החליפין, מינוס עלות הובלה. למה הובלה? כי אם יצרן ישראלי רוצה למכור לחו"ל, הוא חייב לדאוג שהמוצר יגיע לחו"ל. זה לא שעכשיו צרכן מחו"ל יגיד, בגלל שהמוצר נשלח מישראל, אני אהיה מוכן לשלם עליו יותר. לא. אתה יצרן ישראלי, אתה רוצה להשתתף במסחר העולמי, תדאג שהמוצר יגיע לשם. אז עלות ההובלה היא עליך, ולכן היא יורדת מאותו מחיר. ועוד מונח שנקרא פרמיה. אוקיי, אני לא יודע אם למדתם את זה. פרמיה זה נקרא סובסידיה על ייצוא. כלומר, הממשלה, מה שנקרא, מתגמלת את היצואנים. לא למדנו את זה, למדנו רק עם הובלה. אוקיי. אז זה בעצם התערבות ממשלתית. אז אם לא למדתם פרמיה, אז אין פרמיה. סבבה. לא, היא דיברה על התערבות ממשלתית, קנתה? לא דיברה, אחי, אין את זה, בוודאות. אין בעיה. יכול להיות שיש סובסידיה במשק סגור, פה זה משק פתוח, אז אולי לא. לא משנה, בכל מקרה, גם אם כן, לא דיברו איתנו כאן על שום פרמיה, אז גם אם זה קיים פה, הפרמיה הזאת היא שווה לאפס כרגע. בסדר? אז זה המצב. כלומר, ההנחה היא שהשוק המקומי הוא קטן ביחס לעולם, בסדר? ולכן, אם אנחנו רוצים להשתתף במסחר עם העולם, אנחנו חייבים לממן את ההובלה עלינו. זה אומר שאם אנחנו מייבאים את המוצר, אנחנו נשלם את המחיר העולמי בדולרים, כפול שער חליפין ועוד עלות הובלה, זה המחיר יבוא. דרך אגב, רק אם הוא יהיה מתחת למחיר שיווי משקל, רק אז יהיה יבוא. וכדי לייצא לעולם, אנחנו צריכים לקחת את המחיר בדולרים, להכפיל בשער חליפין, להמיר לשקלים, ולהוריד את עלות ההובלה. אם אחרי כל זה המחיר ייצוא הזה יוצא מעל שיווי משקל, אז יהיה ייצוא. בגלל שאמרו שיש ייצוא, אז אני מניח שהוא כבר מעל. עכשיו, מה שקרה, אמרו לי שיש התייקרות בעלות ההובלה. כלומר, זה גבוה יותר. בגלל שיש כאן מינוס, אני מניח כרגע שפי דולר לא קרה לו כלום, ושער חליפין לא קרה לו כלום, כי לא אמרו לי שום דבר, זה אומר שהמחיר ייצוא ירד. למה? כי עכשיו היצרנים המקומיים שמוכרים לחו"ל, הם מבחינתם מקבלים פחות כסף. אז אם המחיר יורד,
זה אומר שזה יהיה המחיר החדש. שימו לב, אני לא רוצה להוריד אותו מתחת לנקודת חיתוך בין הביקוש להיצע, כי אז אני מבטל את הייצוא. אם אמרו לכם שיש ייצוא, אתם לא יכולים לבטל אותו על דעת עצמכם, אז ההנחה שתמיד יש ייצוא גם אחרי. אם היה לפני, יש גם אחרי. זה פי ייצוא חדש, אחרי שבעצם עלה מחיר ההובלה. שימו לב שבמחיר נמוך יותר, לפי עקומת הביקוש של הצרכן, הצרכן רוצה לקנות יותר. אז הכמות שלו תגדל לכמות שנקרא לה QD1. הכמות תגדל מפה לפה. בסדר? היצרן לעומת זאת באותו מחיר, כאשר הוא ירד, הוא ירצה למכור פחות. היצרן יעבור לנקודה הזאת, והכמות שהוא ירצה למכור נקראת QS1. הכמות ירדה שהוא מייצר מפה לפה. הייצוא החדש, זה המרחק בין QD1 ל-QS1, מכאן לכאן. זה הייצוא החדש. כלומר, שימו לב שהייצוא יצטמצם משני הכיוונים, גם מהכיוון שהכמות שהצרכנים רוכשים גדלה, וגם מהכיוון שהכמות של היצרנים מייצרים היא ירדה. אז זה בעצם דבר אחד. עכשיו לא סיימנו, דבר נוסף שאנחנו צריכים לעשות, כתוב לנו שהמוצרים הם משלימים. מה זה אומר שהמוצרים הם משלימים? תמיד שיגידו לכם מוצרים משלימים או תחליפיים, יהיה לכם איזשהו נתון שמתבצע שינוי בשאלה, בסדר? ואחרי שאתם מסיימים את השינוי שקורה בשאלה, אתם צריכים בעצם להשליך את התוצאות של אותו שינוי לשוק האחר. למה? כי זה בעצם הקטע של מוצרים משלימים. עכשיו, מוצרים משלימים זה תמיד בעיניים של הצרכן, אוקיי? כלומר, אפשר לראות שמבחינת הצרכן, מה קרה לו? הצרכן עבר מהנקודה הזאת לנקודה הזאת. כלומר, אנחנו אומרים שהמחיר של הבוטנים ירד, כשאני אומר מחיר ירד זה בעבור הצרכן, כי כשאני בוחן משלימים, תחליפים זה בעצם, משלימים תחליפים זה בעיניים של צרכן. אז כאשר המחיר של הבוטנים ירד, אז אפשר לראות שהביקוש של שתייה חריפה הוא יעלה. למה? כי מוצרים משלימים זה מוצרים שהולכים ביחד. שימו לב שאותו צרכן הוא קונה עכשיו פחות, סליחה, הוא משלם פחות, אז הוא קונה יותר. זה אומר שהוא רוצה לקנות יותר גם מהשתייה החריפה. אז לכן הביקוש פה לשתייה חריפה גדל, D1, שיווי משקל חדש, הביקוש גדל, זה אומר שהמחיר עלה, והכמות עלתה. עכשיו סיימנו את כל הסרטוטים, עכשיו רק להסיק מסקנות ולשאול מה אמרו לנו. אמרו לנו באלף הצג את שני השווקים באמצעות עקומת ביקוש והיצע במצב המוצא. במצב המוצא זה כל מה שראיתם בשחור, בסדר? ב' נתח באופן גרפי באמצעות העקומות שתיארת בסעיף א' את השינוי שיחול בכל אחד מהשווקים בעקבות התייקרות עלויות ההובלה, והתייחס לשינוי שיחול בכל אחד מהשווקים. אז אני רוצה לדעת מה קורה להוצאות הצרכנים. אפשר רגע לפני, שרשמת במשלימים אצל הבוטנים, וסימנת את שתי הכחולים. כן. זה כאילו לקחת ממה שכבר קיים, כן? סימנת את זה כי למה דווקא את זה? היה נתון שהמחיר הובלה עלה, זה גרם לפי ייצוא ירד. כאשר פי ייצוא ירד של מחיר הבוטנים, זה אומר שהצרכנים עכשיו משלמים פחות ולכן הם קונים יותר. עכשיו, שאומרים לך שהמוצרים הם משלימים, זה בראיית עיניהם של הצרכנים, אוקיי? כלומר, הצרכנים מבחינתם צורכים בוטנים ושתייה חריפה, ומבחינתם זה מוצרים משלימים. אם הם קונים עכשיו, משלמים פחות על בוטנים וקונים יותר, אז זה אומר ששתייה חריפה, אם היא מוצר משלים, הם ילכו ויקנו יותר. מה זה אומר? שהם יגדילו את הביקוש לשתייה חריפה. עקב גידול הביקוש, אתה רואה העקומה הכחולה בשתייה חריפה, יגרום לכך שהמחיר בשוק יגדל והכמות תגדל. אז מבחינתנו, כל מה שאתם רואים בצבע אדום וכחול, זה בעצם השינויים שקרו על הגרף. עכשיו שואלים אותנו, בסעיף ב' להתייחס לשינויים על הגרף, אז זה כל מה שאתם רואים בצבע. מה קרה להוצאות הצרכנים ופדיון היצרנים בכל אחד? הנח כי גם לאחר ההתייקרות העולמית, הייצוא עדיין מתקיים. הייצוא עדיין מתקיים, זה מה שאמרתי לכם, הורדתי את הקו האדום של פי ייצוא. אם הייתי מוריד אותו לפה למשל, אז הייתי מבטל את הייצוא. בסדר? אז עדיין יש ייצוא. אז בואו ננתח מה קורה להוצאות הצרכנים ופדיון היצרנים בשני המקומות. אז בואו נדבר רגע על שתייה חריפה. תסתכלו. קודם כל, בשוק של שתייה חריפה,
זה משק סגור ללא התערבות ממשלה. ולכן, רגע, כאשר המשק הוא סגור ואין התערבות ממשלה, הפדיון של היצרנים, ההכנסות שלהם, שוות בדיוק להוצאות של הצרכנים. בסדר? עכשיו, מה שקורה כאן, זה אומר איפה אתה רואה שהמשק סגור? לא אמרו לי שום דבר, אז אני מניח שהוא סגור. בשוק של הבוטנים אמרו לי, אתה רואה הבוטנים, אמרו על הבוטנים, אתה רואה ידוע כי חלק מהבוטנים נמכרים בשוק המקומי וחלק מיוצא לחו"ל. אז פה יש ייצוא. שם לא אמרו לי כלום, אני לא יכול להניח על דעת עצמי שיש יבוא ייצוא, אז אני מניח שהמשק הוא סגור. עכשיו, תראו מה קרה. מבחינת המחיר של שתייה חריפה, המחיר גדל. וגם הכמות גדלה. זה אומר שההוצאות של הצרכנים עלו, וההוצאות של הצרכנים שווים לפדיון היצרנים, אז גם זה עלה. אז זה לגבי זה. הנתון הזה שאומרים לי כאן שהביקוש הוא קשיח הוא לא רלוונטי. ביקוש קשיח או ביקוש גמיש, הוא בעצם רלוונטי כאשר אני זז על עקומת ביקוש. עקומת ביקוש זה עקומת D שיורדת משמאל לימין. כאשר אני זז על עקומת ביקוש, אז שימו לב שכל נקודה על עקומת ביקוש, המחיר והכמות תמיד מתנהגים בכיוונים הפוכים. ואז אם אני שואל אתכם מה קרה להוצאות הצרכנים, אתם תגידו לי לא ניתן לדעת. למה לא ניתן לדעת? כי בעצם כל אחד יתנהג וזז לכיוון אחר. בואו תראו למה אני מתכוון. תקלו. עכשיו אנחנו רוצים לחשב את הוצאות הצרכנים ופדיון היצרנים בשני המקרים. רק הפעם בשוק הזה, כאן. אז זה אחד. טוב, תסתכלו. פה זה לא שווה אחד לשני. תראו. בואו נסתכל רגע. בואו נתחיל איפה שקל. איפה שקל לנו זה זה. היצרן היה בנקודה הזאת, נכון? פה? והוא עבר לנקודה הזאת. כלומר, גם המחיר עבורו ירד וגם הכמות ירדה. אז מבחינת היצרנים, יכולים להגיד שהמחיר ירד, הכמות ירדה, ולכן הפדיון, פדיון זה שם נרדף להכנסות, פדיון ירד. כי אם הפדיון היה פעם השטח הזה, מחיר כפול כמות, עכשיו הפדיון של היצרן זה השטח הזה, מחיר כפול כמות. אפשר לראות שהפדיון של היצרן ירד, כי גם המחיר ירד וגם הכמות ירדה. אצל הצרכנים לעומת זאת המצב הוא קצת אחר. תסתכלו. ככה. תסתכלו. מבחינת הצרכנים, המחיר שהם צורכים ירד מפי ייצוא לפי ייצוא חדש, אבל הכמות שהם קונים גדלה מ-QD ל-QD1. הנה, החץ הזה בעצם הגידול. אז הכמות עלתה. עכשיו, כשאני שואל אתכם באופן כללי הוצאות צרכנים, המחיר ירד, הכמות עלתה. מה קרה להוצאות הצרכנים? אי אפשר לדעת. אי אפשר לדעת. בכמה המחיר ירד? הרבה? בכמה הכמות עלתה? קצת? אולי הפוך, אולי הכמות עלתה הרבה ואולי המחיר ירד קצת, ואולי הם ירדו באופן כזה שאחד ירד, אחד עלה, ולא קרה כלום להוצאות. פה בעצם, בסיטואציה כזאת, גמישות הביקוש עוזרת לי. היא בדיוק עוזרת לי להבין איפה השינוי היה דומיננטי וחזק יותר. אם אני אומר לכם, מחיר ירד, כמות עלתה, מה קרה להוצאות הצרכנים, אתם תגידו, לא ניתן לדעת. אבל אם הייתי אומר לכם שהמחיר ירד בצורה מאוד מאוד חזקה, והכמות עלתה בקטנה, אז הייתם אומרים לי, הוצאות הצרכנים ירדו. ואם הייתי אומר לכם הפוך, הכמות עלתה בטירוף, אבל המחיר ירד בקטנה, הייתם אומרים לי, ההוצאות עלו. זה בדיוק מה שגמישות הביקוש אומרת. כאשר הביקוש הוא גמיש,
הכמות קובעת. מה זה אומר הכמות קובעת? זה אומר שאחוז השינוי בכמות הוא גדול יותר מאחוז השינוי במחיר. כלומר, בגלל שהביקוש הוא גמיש, אז אנחנו מבינים שהשינוי בכמות הוא חזק יותר, ולכן הוצאות הצרכנים עלו. אם היו אומרים לי שהביקוש הוא קשיח, אז המחיר קובע. ובגלל שהמחיר ירד, אז הייתי אומר שההוצאות ירדו. ואם היו אומרים לכם שגמישות הביקוש היא יחידתית או שווה לאחד זה אותו דבר, אז הייתם אומרים שזה ללא שינוי, כי הירידה והעלייה הם באותו אחוז, וככה זה היה נותר להיות אותו דבר. בסדר? אז זה משהו שהייתי כן אומר לכם להוסיף לדף נוסחאות. אם גמישות הביקוש גדולה מאחת, הכמות קובעת, גמישות ביקוש קטנה באחת, מחיר קובע, ואם הגמישות ביקוש שווה לאחת, אין שינוי בהוצאות הצרכנים. אוקיי? עכשיו, גמישות הביקוש היא רלוונטית רק בתנועה על עקומת הביקוש. שימו לב שגם השיווי משקל הראשוני של הצרכן בנקודה הזאת, וגם פה, זה על אותה עקומת ביקוש D, ולכן גמישות הביקוש היא רלוונטית. למה גמישות הביקוש היא לא רלוונטית בשתייה חריפה? כי פה אין לי תנועה על עקומת ביקוש, יש לי תנועה של עקומת הביקוש. בסדר? זזתי מהביקוש השחור לביקוש הכחול. אם כבר, יש לי תנועה על עקומת ההיצע פה, אוקיי? מהנקודה הזאת לנקודה הזאת. אז מבחינתנו גמישות ביקוש היא רלוונטית, כאשר יש לנו תזוזה על עקומת הביקוש, אז ביקוש גמיש אומר שהכמות קובעת, כלומר אחוז השינוי בכמות גדול יותר. אז מבחינתנו איך אנחנו מסכמים? בבוטנים, בשוק הבוטנים, הוצאות הצרכנים יעלו, פדיון היצרנים ירד, בשתייה חריפה, הוצאות הצרכנים יעלו, והם שווים בדיוק לפדיון היצרנים, ולכן גם פדיון היצרנים יעלה. אז זה בעצם ההתייחסות לסעיף ב'.